זה טריפ רע, שרלוט. זה טריפ רע. אני איך שאני עצמתי את העיניים, אני ראיתי סיוטים, אני ראיתי זוועות, אני ראיתי. זה קיבלת נגטיבית, איך שהיית בא טוב. אני מקווה שנתי תקום סבבה, למה יש לנו את הפסטיבל הזה לדפור. איזה פסטיבל? יש פסטיבל בגני חוגה. אני רוצה לעשות קצת כסף, שרלוט. אני בחרדות, את קולטת? בחיים שלי אני לא הייתי בחרדות. זה טריפ רע הדבר הזה, זה טריפ רע, זה טעות מה שעשינו. מה אתה מקשקש? נו, מה אתה גנוש? זה טריפ בנסונה. אין דבר כזה בארץ. לא יודע, לא בשבילי הקטטי הזה, לא בשבילי. סבבה, לא בשבילך, אבל אנשים יעופו על זה. שאלה אם לבריאות. אתה יודע כמה זה עולה? אמרת שקיבלת את זה מתנה, לא? בסדר, אתה יודע כמה זה עולה עכשיו? זה 200 לחתיכה אחר הזה. אני לא הייתי משלם בחיים סכום כזה. אני רוצה לדחוף אחד לבד. בבקשה. מה, זה היה לך סבבה?